שלום לכל הצופות והצופים, משה דיאלקטיק יזנאלי נמצא אתכם בסרטון יומי, אם אתם חדשים, אשמח מאוד אם תרשמו, שתפו, שימו לי לייק ותמכו בערוצנו הגדל מיום ליום, והארץ שוקקת ורועשת שטסלה... איבדה, כמו שראיתם בפתיח, איבדה את הכתר של מלכת החשמל בעולם, שחברה הסינית BYD עקפה את טסלה, מובילה אותה במכירות בחצי שנה הראשונה של 2022, ו-BYD החברה הסינית כמובן היא חברה ענקית, ו... ולא רק בארץ, עזוב, לא, בארץ זה רק מעתיקים ממה שקורה בחול, אבל בחול, בארצות הברית, טסלה is no longer the world biggest electric vehicle, טסלה D די טסלה לוז דה איבי קראון, צ'יינה בי וואי די די תרון, אתם יודעים מה זה די תרון? כלומר היא הסירה את הכתר מעליה ושמה אותו לעצמה אז דה לארג'רס הביאה כל מניפקטור, אז כמובן שהשטן בפרטים אה, אה, right? והכתבה הראשונה לדעתי, כי ראיתי אותה לפני יומיים, התפרסמה במגזין שנקרא Baren's, אוקיי? Okay? והכותרת שלו הייתה: "Di-Tesla Lose the E.V.Cran", אבל כשמתחילים להסתכל בפרטים, עכשיו מה שמקומם אותי זה שהמיסטר, <laughs> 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 חברנו, תומר <"Tomer> אדר, <Adar", laughs> הוא לא יודע אם הוא קרא את הכתבה עד הסוף, אבל הוא החליט שתעלם איזה מונח אחד שהוא מאוד מאוד חשוב. אז בואו נסתכל מה נכתב, בואו נעבור על המספרים ונראה אם באמת BYD הפכה להיות מלכת הרכבים החשמליים בעולם. הנה הפרטים. אז הנה הכתבה שיצאה בברנס, The Tesla Lose the EV Cron, Here's what to know, אז הם מדברים כמובן על BYD ועל כל זה, ובואו נסתכל על, על, על המונח, מונח מאוד מיוחד, הנה הוא פה, אני אעשה לכם את זה, הילייט, New Energy, אנרגיה חדשה, אז כלומר, BYD מכרה 641 אלף רכבים שנקראים New Energy. אוקיי? Okay? עכשיו זה חשוב, ברגע שאני קראתי את זה, אני מיד ידעתי שמשהו פה אה, לא כשר, לא אוקיי? Okay? אז BYD אה, מחה למשל ביוני 134,036 New Energy Vehicles, הנה הציוץ המפורסם שלהם, 134,036 ביוני, אה, בחצי הראשון 640,000, הנה הסטיקר, 134,036 ו-36,000 ביוני, New Energy, עכשיו מה זה New Energy, אוקיי? Okay? לעומת טסלה שמחה בחצי השנה הראשונה, 565,000. כמעט חמש, אלף מכוניות חשמליות, אוקיי? אז ברבעון הש... השני טסלה מכרה, מסרה, 254,695, שזה 18% פחות מהרבעון הראשון. עכשיו כולנו יודעים למה. ברבעון הראשון היא מכרה, היא מסרה 310,048. רק לציין שבחודש יוני טסלה ייצרה 120,000 מכוניות. זה החודש הגדול ביותר בהיסטוריה שלה. אז, אז רבעון ו4 יהיה מאוד מאוד מעניין. אני חושב שאתם ממשיכים לתח... לתחתית, לתחתית הכתבה, אז רואים את האמת. BYD סולד, מאה... פלאגין הייברידס, אוקיי? אז זה כבר סיפור אחר. פלאגין הייברידס זה רכב שיש לו מנוע חשמלי והוא צורך דלק. יש לו בטריה ומנוע, סליחה, בטריה ומנוע דלקי שצורך דלק, אוקיי? Okay? יש לי פלאגין הייבריד בבית של שב, שווי וולט. ואז זה כבר משנה את הסיפור. אז למעשה, אם טסלה מסרה 565 אלף מכוניות חשמליות טהורות, פיור אלקטריק, אז הנה מה, שמח, מה שמחה BYD, 323,519, אוקיי, okay. זה כמעט, כמעט, טסלה כמעט פי שתיים, מחה ממנה. אז פלאגין הייבריד, זה מכניסים את זה בקטגוריה של New Energy. אז הנה ידידנו תומר אדר, מלכת החשמל BYD הסינית, עקפה את טסלה, אוקיי? Okay. I don't think so, אוקיי? Okay. עכשיו אין לנו שום דבר נגד חברת BYD, ובואו נסביר מה, מה באמת קורה כאן. אז כשאתם מסתכלים בפרטים, במיל... באותיות הקטנות, הכל נובע, אני יודע, קנאה, שנאה, דיברנו על זה בעשרות סרטונים, מאות סרטונים, על כל הנושא שטסה לא מפרסמת, we, we know that. אוקיי, okay, בכל מקום בהנבי, ובארצות הברית הרבה יותר מישראל. עכשיו, מה שמרגיז אותי, ואני אראה לכם עוד כמה, עוד כתבה אחת לפחות השבוע שהתפרסמה במגזין אייס על הסכנה של רכבי טסלה, שיש איזשהו ריקול, וכשהסתכלתי על זה ראיתי את הכתבה המקבילה באנגלית, שזה פשוט תרגום אחד לאחד. פשוט מתרגמים, זה לא מישהו שחוקר את זה, שכותב את זה, פשוט מתרגמים מעתיקים כמו טוקי, ואז אומרים שזה... אז כמו שראינו, ביואדי זה חברה ענקית ועצומה. עצומה. זה לא, אין פה, פה מה לזלזל בהם בכלל, ואם הם יעקפו את טסלה בעתיד, זה לא, יהיו, לא יהיה מפתיע. טסלה היא חברה האמריקאית היחידה שמתמודדת עם, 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 עם שאר העולם. כל החברות רכב האמריקאיות לא מייצרות כלום מבחינת רכב חשמלי, שום דבר. זניח, לא פורד ולא GM ולא כלום. אז אה, טסלה היחידה שעושה את זה. והחצי הש, השני של השנה, הוא הולך להיות מפלצתי מבחינת המסירות של טסלה. כמובן, אם לא היה עוד איזה אה, קורונה אה, סגר בסין, מי יודע? אי אפשר, אי אפשר לבנות על זה. אבל אחרי שאמרנו את כל זה... כשאתה מסתכל על הפרטים הקטנים, BYD בצעדי ענק סוגרת את הפער, אבל היא עדיין מאוד רחוקה, 40% בערך רחוקה, כי היא מייצרת פלאגין הייבריד גם. פלאגין הייבריד זה, יינו, זה חצי חשמלי, חצי דלקי, הוא צריך דלק, הוא צריך החלפת שמנים, הוא צריך הרבה פחות, אבל הוא צריך את זה. כלומר, יש לו את כל המוטיבים של רכב דלקי רגיל, אוקיי? Okay? אז so, אני מצטער לאכזב את כל אלה <laughs> שחושבים שזה באמת. אבל אני לא חושב, אני לא מבין למה זה צריך להיות כזה משמח, זה טוב ששתי חברות, שלוש חברות, אה, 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 מייצרות רכבים חשמליים בכמויות עצומות, זה טוב לכולם, אוקיי? וגם אם יעברו את טסלה, יש לנו ביגדיל, אורי? אז זהו, תודה שספיתם, וניפגש מחר.